שלום, אני תקוע פה במזרחי 3, תל אביב, אני צריך דחוף גרר. מה יש לאוטו? האוטו לא מניע, לא זז, תקוע. אין שום בעיה, אני שולחת אליך מכונאי. מה מכונאי? אני צריך גרר. יגיע תוך 3 שעות. גברת, אני ביקשתי להזמין גרר, אני צריך גרר. זה אולי בעיה שמכונאי יכול לטפל. היי גברת, אני לא ביקשתי בקשה הזויה, לא הזמנתי ממך חללית. אני מבקש בסך הכל, תשלחי לי גרר. את חברת גרירה, תשלחי לי גרר. לא צריך מכונאי, מכונאי לא יעזור. צריך גרר. זה לא שביקשתי פיצה זיתים. ביקשתי בסך הכל גרר, אז בבקשה תשלחי לי גרר כי חם לי. אבל מה הבעיה של האוטו? האוטו תקוע, לא זז, לא מניע. אז אני שולחת מכונאי. אני לא צריך מכונאי, אני צריך גרר, האוטו לא זז, האוטו לא מניע. אבל לפי התקלה ברכב, אני מבינה שצריך מכונאי. מה מבינה? איך מבינה? בוא נעת מוקדנית, מה את מבינה בתקלות רכב? אני מבקש ממך, תשלחי לי בבקשה גרר. לא לעכב אותי, תשלחי לי דוח גרר. לא צריך להתווכח. אתה מנוי בפוליסה לשירותי דרך וגרירה. קודם כל, אנחנו שולחים שירותי דרך. ואם המכונאי לא הצליח לטפל, אז בהמשך נחליט אם צריך לשלוח גרר. מה בהמשך? איך בהמשך? כמה זמן לוקח להחליט על גרר? למה להמשיך? מה, נראה לך הגיוני שאני אחכה 3 שעות למכונאי ואז עוד 3 שעות לגרר? למה? למה לעכב? למה להקשות? שלחי ישר את הגרר. מה כל כך קשה? ישר גרר. אבל מה הבעיה באוטו? לא מניע, לא זז, תקוע, תקוע, לא זז. אם הוא רק לא זז, אני שולחת מכונאי. מה זה רק לא זז? מה זה רק? אם הוא היה זז לא הייתי מתקשר אלייך. אם הוא היה זז הייתי נוסע בכיף. אני צריך גרר. תגיד לי שוב מה הבעיה באוטו. האוטו לא מניע, תקוע, לא זז, חם לי, יוצא לי אש מהמנוע, עשן, חרא של אוטובוס, אין מה, קחי את האוטו, לא רוצה את האוטו, רוצה גרר, לא רוצה, סליחי גרר, לא רוצה את האוטו, לא רוצה את האוטו, רוצה גרר, סליחי לי גרר, עמק, יוצא לי אש. טוב אדוני, אני שולחת אליך מיד גרר. תודה.